משתתפים מרחבי הארץ לקחו חלק באירוע קביעת המזוזה במבנה המרכז לתרבות ארץ ישראלית בשדמה שבמזרח גוש עציון. האירוע חתם 5 שנות מאבק מול אנרכיסטים ואנשי שמאל, כמו גם מול כוונות הממשלה בעבר למסור את המקום לידי הפלסטינאים. לא תהיה ריבונות אחרת בארץ ישראל, אלא רק למדינת ישראל. והנה כאן אנחנו היום מממשים דבר משמעותי, שותפות ביישוב הארץ, כן, גם להביא לפה משפחות וילדים, וכאן יהיה יישוב קבע בעזרת השם, במוקדר או במאוחר. לא נעצור, לא נפסיק, נפעל בכוח. מאבק שאנחנו מנהלים עכשיו על ארץ ישראל ושדמה הוא מאבק שהוא בעיקרו תודעתי, הוא גם מאבק בפועל על השיפוץ ועל ההגעה ועל האחיזה ועל זה שמזרח גוש עציון אין עליו שאלות כמו מערב גוש עציון. אני בטוחה שיבוא הרגע, וגם היום אני בטוחה שיבוא הרגע, ואני מאוד מקווה שאני אעשה את זה פה יהודי בזכותכם, שאני אוכל את אותו החוק שניסיתי להעביר בכנסת ולא צלח, והיה גם לג מסביב, אותו אני אעביר כאן בבית הזה. תודה רבותיי לכולכם, כל אחד ואחד מכן, כמו שיהודית אמרה, זה בזכותכם, ההתמדה שבאים כל שבוע, וגם אלה שלא באים, נמצאים בחוץ לארץ, או רחוק מכאן ותורמים, תודה לכולם. ביצענו מצוותה וציוונו לקבוע מזוזה. אנו קובעים היום מזוזה, אבל לא שוכחים לרגע שלא מספיק להקים יישובים. ראינו כבר בעבר בגירושים בימית, בגוש קטיף, בצפון השומרון, ורק אתמול לצערנו בכאב לב גדול ראינו את דגלי פלסטין מתנופפים על מגדל המים בחומש. יש צורך בהחלת הריבונות ולממש אותה. האירוע הסתיים בפרץ ריקודים ובהבטחה לחזור ולקדם את האחיזה היהודית בשדמה עד להפיכת המקום ליישוב פורח המבטיח את הרצף הטריטוריאלי בין שכונת הר חומה הירושלמית לגוש עציון.